חייב להגיד, ישבתי שם מאחור, אתם קהל קשה. לפני, אני חושב שחודש בערך דיברתי לפני אנליסטים, מצגת ברנד, זה גם לא היה פשוט, בואו נראה מה יהיה יותר פשוט. אך שיום בפני פרפורמנס גייז או אנליסטים, זה tough competition, בואו נגיד את זה ככה. אז שמי עומר, אני לא כזה שואל ותיק, 8.5 שנים בוויקס, הגעתי, היינו 20 ו... אספר לכם על התהליך שעשינו. קודם כל, אנחנו, יש לנו 1.7 מיליון יוזרים כל חודש. צריך להיות מדויקים, סך הכל 88 מיליון משתמשים בעולם. אנחנו פאבליק קומפני, אני אחלוק איתכם כל מיני מידעים שיש לנו ככה שאנחנו יכולים לחלוק. אבל, אופה. רק אחד, key takeaway שצריך, שאני ארצה, שישמח שתיקחו מהשיחה הזאת היום שנעשה, כי באמת אני, מטרה שיהיה שיחה, גם מרון אמר בסוף שיהיה איזה 5 דקות שנוכל לעשות כזה Q&A session, מקווה שאני לא אשעמם אתכם יותר מדי, כי יש הרבה לראות. אנחנו עושים הכל, בסופו של דבר, יש לנו מחלקה של 160 איש. בגדול התחלנו, אני קודם כל, בהבנותיי, performance guy. עשיתי SEO לפני שהגעתי לוויקס, keyword research, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. עם הזמן צמחנו. אני אספר לכם את תהליך קבלת ההחלטות, איך באנו ביחד ושילבנו בסופו של דבר ברנד בפרפורמנס ביחד. זה לא ראיתי את המצגת שהייתה קודם, אבל זה איך שאנחנו מסתכלים על זה בוויקס, על כל אחד מהדברים, זה ברנד ופרפורמנס, ולא סתם הם משולבים ביחד. ומה שחשוב לזכור, ואיך שאנחנו מסתכלים על זה בכלל, אנחנו קודם כל חברת מוצר. אנחנו לא חברת מרקטינג, יש לנו מחלקת מרקטינג לא רעה, יש לנו כמה אנשים שהם עושים את הכל, אבל קודם כל אנחנו חברת מוצר. חברת מוצר, בדומה ל-Airbnb, אנחנו מסתכלים על מה שהיוזרים שלנו עושים. כשיצאנו ב-2008, לא היה אתר אחד שנבנה בוויקס שלא ראיתי. היום אני משתדל לראות בסביבות 100-150 אתרים כל יום, כל מוצר שיוצא, אני בא, אנחנו יוצרים היום המון המון מוצרים, אני בא, אני רואה את היוזרים, רואה מה הם השתמשו. יש לנו מאות שיחות שאנחנו עושים כל שבוע עם המשתמשים שלנו. אנחנו קודם כל מנסים להבין מה המשתמשים שלנו עושים, ומנסים כל הזמן להשתפר באמצעות זה. רואים מה הם כותבים בפייסבוק, מה בקבוצות סגורות, קבוצות פתוחות, support section, הצוות שלא עושה את זה מספיק, ואני מקווה שאולי אחרי הפרזנטציה הזאת הם יעשו את זה, אבל בגדול זה מה שאנחנו מאמינים בו. לגבי פרפורמנס, אז אנחנו יודעים מה כל source וכל keyword, כמה אנחנו מוכנים לשלם, כמה היוזר יחזיר לנו. אנחנו עובדים על בסיס של TROI, ששמעתי היום מפול, שהוא נפגש עם עוד חברות ישראליות שמתחילות להשתמש בביטוי הזה, ובסופו של דבר TROI זה הביטוי של time to return on investment. בגדול בפרפורמנס אנחנו יודעים כל keyword וכל גיאוגרפיה בדיוק כמה הוא מחזיר לנו ומה המהירות שבה אנחנו רוצים לקבל את הכסף חזרה. בסופו של דבר אנחנו צריכים לחשוב על איזשהו כמו משין, שאנחנו עובדים even על marginal TROI. זה אומר שהיוזר הבא שאנחנו מוכנים לשלם ילך לנקודה שבו ה-TROI הוא האפקטיבי ביותר, וככה אנחנו בסופו של דבר מבצעים את הפרפורמנס, וזה הקטע שבו פרפורמנס, הקטע של הפרפורמנס כמעט מסתיים בפרזנטציה שלי. אני מצטער, ג'ונתן. אז בסופו של דבר שיצאנו, שהחברה, מי שלא יודע, אנחנו פאבליק קומפני, יצאנו לשוק לפני 2.5 שנים. התחלנו לסחר בנסדק, כאשר ה-TROI שלנו עמד על בין 7 ל-9 חודשים, שבו קיבלנו את כל הכסף חזרה של מה שאנחנו השקענו. באופן, אני חושב, די שונה מ-Airbnb והצורה שהם הסתכלו ואיך שהם התפוצצו, אנחנו בסופו של דבר חברה שלא גייסה הרבה מאוד כסף. סך הכל עד ה-IPO גייסנו סדר גודל של כ-60 מיליון דולר. היום יחסית למה שחברות אחרות מגייסות, זה נראה בדיחה. ובעצם את כל המרקטינג שלנו עד ה-IPO בעצם ביצענו בצורה מאוד מדודה, מאוד חכמה, ורצינו להשקיע כמה שיותר כדי לקבל כמה שיותר ולהשקיע את הכסף עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם במערכת, כדי לגרום לגלגלים לעבוד יותר ויותר מהר. והיתרון שלנו בסופו של דבר, אין לנו sales. אין לנו fixed cost, בסופו של דבר כל ההוצאות שלנו זה איזה הוצאות מרקטינג שאנחנו עושים.
וזה התוצאות של בסופו של דבר השילוב של מה שעשינו מאז ה-IPO והגדילה שלנו בבאג'ט והשילוב בין מרקטינג פרפורמנס לברנד. מ-2013 אנחנו שילשנו את תקציב הפרסום שלנו ובאותו זמן שמרנו על ה-TROI שלנו בין 7-9 חודשים. למרות שיצאנו לשוק, אמרנו להם שהמטרה שלנו להגדיל את ה-TROI כדי להגדיל, לגרום לנו לתאוצה יותר גדולה. בסופו של דבר, הצלחנו לשמור על הדבר הזה, ואני חושב, אני לא יודע אם אתם מבינים כמה קשה זה לעשות את זה. אוקיי? כי קודם כל, רק מההתייקרות, וגוגל כאן הם רק דואגים לזה, נכון? כל שנה אנחנו רואים את הריפורטים שלהם, והם מאוד מאוד שמחים, והקווטות וכל זה, ועולה. אבל תחשבו על רק על המחיר של גוגל שעולה כל שנה, אז רק בשביל להישאר באותו מקום עם ה-early adapters שלנו, אנחנו צריכים להיות באיזשהו פיקס, להשתפר באיזה 20%, ואז לשפר איזה 20% כל שנה ועוד לשלש את הטראפיק כל 3, זה דבר שמאוד מאוד מאוד מסובך לעשות, ואני אראה לכם איך אני חושב שהצלחנו לעשות את זה, חלק מהדברים. כשישבנו ב-2013, וככה, סוף 2013 ישבנו ובנינו את הבאג'ט, וידענו שאנחנו רוצים לעשות פעילות ברנדינג במהלך, עשינו איזו פעילות אחת שלא הייתה כל כך מוצלחת בניו יורק, אבל ידענו שזה משהו שאנחנו רוצים ללכת עליו, ואז ישבנו באוקטובר, 15 לאוקטובר להערכתי, 2013, וישבנו ותכננו את התקציב בג'ט שלנו קדימה. כשישבנו וידענו בדיוק כמה אנחנו רוצים להשקיע בפרפורמנס, כי אנחנו מאוד דאטה-דריבן, אנחנו בדיוק יודעים כמה נשקיע, כמה נקבל, חישובי עונתיות, חישובים של improvement, של conversion, ובסופו של דבר, when we secured all the budget שרצינו ל-acquisition, באנו וידענו שיש לנו עוד budget מסוים שאותו אנחנו רוצים להשקיע בברנד, שהיה חשוב, אנחנו הבנו את החשיבות שזה, פשוט לא יכלנו לעשות את זה קודם לכן, וכשישבנו וראינו את המספר הזה ואמרנו, אוקיי, עם כל האנשים שיש לנו ואת כל הטסקים שיש לנו, הדבר הכי נכון לנו בסופו של דבר לעשות זה ללכת ולעשות סופרבול בארצות הברית. אני גם חובב ספורט לא קטן, ובגדול פספסתי בשנה כי רציתי לעשות את זה שנה קודם בניו יורק ולא היה לי כסף, אז נאלצתי להסתפק באריזונה. אז זה מה שעשינו. What about Canada? Nope. That indoor league? Nope. What am I going to do? Do what everybody else does. Start a business. Build yourself a website. Welcome to T.O.'s Humble Pie. Carve and carve. It's charcuterie. You did that yourself? Don't look so surprised. Yeah. Wix.com. It's that easy. I'm gonna get something real quick. No rush. As דרך אגב, זה לא הגרסה הנכונה, כי בתור פרפורמנס קומפני, במהלך מה שעשינו זה הוספנו voice over במהלך שהסביר מה זה וויק, זה לא הגרסה הזאת, unfortunately. ואני לא יודע כמה מכם הם מחובבי ספורט, אבל אתם יודעים איזה All of Fame בפוטבול? אז מה שראיתם כאן זה כל השחקנים שהיו כאן הם All of Fames, ובסופו של דבר בנינו להם ממש סיפור, וכל אחד מהם את הביזנס שמתאים לו, והמבל פאי זה טיו אוונס, שהוא השחקן הכי לא המבל בעולם, וכן הלאה וכן הלאה. זה משחקים עם השם, ובסיום של הסופרבול הזה, ככה יומיים אחרי זה, אנחנו עדיין ככה בהנגובר, אחרי שהיה לנו את האזור מרקטינג ואזור R&D, שלא ייפול שום דבר, ולמטה יש מסיבה. התחלנו לקבל אימיילים מכל מיני פרטנרס, כי פתאום אתה נמצא באיזשהו קו כזה במשחק של הגדולים.
ואחרי יומיים קיבלנו איזה אימייל מ-DreamWorks, חברה קטנה, נכון? וקולד אימייל לביזדב, ופשוט לא ענינו. שבוע אחרי זה, הם שלחו עוד פעם אימייל. גייז, אנחנו לא יודעים אם ראיתם, אנחנו חברה קטנה, DreamWorks, אנחנו רוצים לעבוד איתכם. וככה השתלשל הקמפיין הבא, שנראה, אני אספר לכם על זה עוד כמה שניות. אבל זה כל הקמפיינים שעשינו במהלך השנה האחרונה. אם אני אעשה את המצגת הזאת שנה קדימה, כנראה הכל פה יהיה מוכפל לפחות. לכן אנחנו מחפשים אנשי קריאיטיב וכדומה. אם מישהו מכם מכיר, אנחנו נשמח מאוד שתפנו אלינו. אנחנו באמת מחפשים אנשים טובים. ככה זה מפה קלנדרית של, של, של כל הדברים שעשינו, וצריכים להבין שבצוות שמייצר את זה, אנחנו בסך הכל במחלקה 160, אבל בסך הכל בצוות שמייצר, אנחנו צוות מאוד מאוד קטן, מאוד מאוד מתוח, ואנחנו עושים דבר שלא עשו עדיין בישראל. אז זה ממש, חושב, מצד אחד מרגש, מצד שני מאוד מאתגר, וחושבים טיפה אחרת. הרבה פעמים אנשים לא מבינים עד הסוף מה אנחנו עושים, ואנחנו נראה בסוף גם איך יש לנו הוכחות שכרגע מה שאנחנו עושים גם עובד. אז כפי שאמרתי, DreamWorks פנו אלינו אחרי הקמפיין הבא, אחרי הקמפיין שעבר. מי שלא יודע, DreamWorks היא חברת הסרטים אחת הכי גדולות בעולם. באו, יצרו איתנו קשר ואמרו, יאללה, בואו נעבוד ביחד. היה לנו מאוד, מאוד אהבנו את זה, כי הם יצרו לנו איזשהו משהו מאוד מעניין מבחינתנו. קודם כל, היינו צריכים לשלם על כל הקריאיישן של הספוט, שזה מאוד, מאוד כיף. דבר שני, גלובל ברנד, חיבור מאוד יפה בינינו לבין מישהו שעושה דברים כל כך יפים. זה מתחבר גם עם המסג'ינג שלנו. שהשתפר מאוד, השתנה בעצם וגדל מ-2015 ל-2016. אם ב-2015 רצינו to hammer the easy, היה לנו מאוד מאוד חשוב להעביר ש-Wix is an easy platform and easy to create a platform, a website with us, הכל היה about the story. יצרנו 20 סרטים, יצרנו לפי דעתי 36 different social channel, יצרנו להם אישויות, קיבלנו local press וכן הלאה וכן הלאה, אבל למדנו הרבה ממה שעשינו, ולא רק זה, גם שבמהלך 2015 היה שיפור מטורף במוצר שלנו, וכמו שהסברנו, אנחנו חברת מוצר, והיינו מוכנים בעצם לעבור ללר הבא של המסג'ינג, ומידת איזי עברנו לסטארט סטאנינג. עוד פעם, אני לא בטוח שכולם מבינים מה זה אומר רגש כאן, נכון? יש כאן כאלה, אני מכיר אותם אישית, אז אני יודע שזה מדבר עליהם. אז עברנו פשוט לסטארט סאנינג, שעובר לרבה של הברנד ושל ה-awareness של הבן אדם. הכל היה about Wix. יצרנו בסך הכל 6 פריטי של וידאו, לעומת, תראו את הכמות שיצרנו כאן, וקידמנו את זה באמצעות הצ'אנלים שלנו ושל DreamWorks. והמסג' היה, this year, the easiest way to create a stunning website. We went back after the stunning, something that... אני מצטער על האנגלית עברית. זה מסג' שהיה לנו בחזק מאוד בהתחלת הדרך שלנו, ואנחנו חוזרים כרגע לתקוף אותו בצורה מאוד חזקה. זה טיזר שעשינו. Every village around is gonna know about our noodles. Paul, be careful. I got this. What you need is a stunning website from Wix.com. Go to Wix.com. Create your stunning website today. See Kung Fu Panda 3 in theaters January 29th. כמו שהם רואים, הערכנו טיפה את הזה של וויקס, נכון? בשביל הקידום שעשינו ברשת. אבל אם רואים כאן, יש כאן משהו lovable, something beautiful, מראים את המוצר שלנו, זה מה שאנחנו תמיד מאמינים בו, בכל ספוט שלנו, תמיד מראים את המוצר, ותמיד יש call for action להגיע למוצר. אז אנחנו עושים משהו שהוא ברנדי, אבל באותו זמן מאוד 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 חשוב לנו שכל האלמנטים האלה יהיו כדי לדחוף טראפיק. טראפיק לאתר שלנו, וזה הספוט שלנו, שעוד פעם, בגלל שרובכם כאן לא אמריקאים, אז יש כאן ניואנסים שלא כולכם יבינו, אבל יש כאן איזשהו טייק-אוף של פיסס של קומרשל מהעבר, שמאוד מאוד מתאימים לקהל האמריקאי. How can we get more customers to come to Ping's Noodles?
We need a big commercial! Pings. Nude. Dolls. Hello, ladies. Look at your panda. Now look at me. I'm on a tiger. Poe, a commercial is great, but it all starts with a stunning website from Wix.com. Whoa, you use the power of Wix! Wix makes stunning easy. Go to Wix.com. Create your stunning website today. See Kung Fu Panda 3 only in theaters. אז זה הגרסה שהייתה בטלוויזיה, באונליין, היה את ה-Wix, אין סלייד יותר ארוך. הלכנו אחלה, פרסומת עתרנו, הלכנו ממש ממש טוב, אנחנו מאוד מרוצים מהתוצאות, עוד פעם, אנחנו חברה פאבליק, ופרסמנו את התוצאות שלנו, והיה לנו רבעון ראשון מעולה, שברנו את כל השיאים שלנו מבחינת הוספה של יוזר, קונברז'ן, וכן הלאה וכן הלאה. לגבי הקמפיין עצמו, היה לנו חצי מיליארד צפיות של כל התכנים שאנחנו הוצאנו. וזה בסופו של דבר, אני עוד מעט ארחיב על זה, על איך אנחנו בונים קמפיין וכמה הוא מורכב וכמה כל אחד מהצוותים שלנו במחלקה חולק איזשהו, יש לו חלק גדול במה שאנחנו עושים, אבל זה בסופו של דבר איזשהו משהו שאותנו מאוד ריגש, זה Advertising Age פרסם את זה, אני חושב בשמיני לפברואר, בשמיני לפברואר, אני לא חושב, זה נכון, בשמיני לפברואר כתבה שאנחנו לא שילמנו עליה ולא יזמנו אותה, שבה נתונים על כמות הצפיות בחומרים לפני המשחק, ואנחנו היינו במקום ראשון, מקום שני הייתה חברה כמו יונדאי, שהסתכלנו, אחרי זה עניין אותנו להבין את הבאג'ט שלהם, אז הבאג'ט שלהם שמצאנו, של 2011 באירופה, היה 841 מיליון דולר. אז אם אנחנו לוקחים, והם לוקחים את זה לארה״ב, יש להם איזה תקציב פרסום של 4 מיליארד בערך, אנחנו צנועים בסביבות 120 עד 140 מיליון דולר בסך הכל, וזה מתחבר לאיך שאנחנו עושים את הדברים שהוא שונה, ומאוד מחבר בין הברנד לבין הברנד, בין הפרפורמנס לבין הברנד כל הזמן. זה אומר שהיינו יושבים כל בוקר, רואים איזה סרט יש לו יותר פרסנטג' של צפייה, איזה, כמה קוסט שלנו לכל דבר, ועוד פעם, אמרנו, אין לנו עליות קבועות, אנחנו כמעט לא קונים בראש שום דבר, לא מתחייבים לשום דבר, וכל יום אנחנו שיפט בג'ט ממקום למקום לסורס לסורס, ובסופו של דבר כל הזמן השילוב הזה של הברנד פרפורמנס ביחד. עכשיו, מה שיפה מאוד היה, זה שסיימנו, כמו שאמרתי לכם, וורום, גם השנה, ב-6 בבוקר, אני הלכתי לישון, והחבר'ה הלכו לעבוד, כי היה לנו בסופו של דבר מה שדרימוקס מאפשרת לך, זה להמשיך אחרי זה ולעשות פרפורמנס קמפיין, performance campaign ביום אחרי זה, אז זה מה שעלה 3 שעות אחרי הסופרבול. Hello, my kung fu friends. Are you ready for me to blow your minds? What the? Look at your website, now look at mine. Back at yours. Kia! Let's be honest, your website is older than leftover noodles, and it's starting to stink. You need Wix.com. Shut up! Whether you're a photographer, a rockin' musician, a restaurant owner, or a dragon warrior, with Wix, you can create a website that leaps right off the screen. Go to Wix.com. Create your stunning website today. See Kung Fu Panda 3 only in theaters. אז זה היה ממש כמה שעות אחרי הסופרבול, וזה הקמפיין שרץ לנו אחרי זה בטלוויזיה, בתור פרפורמנס קמפיין. דבר נוסף שדרימוקס נתנו לנו, אנחנו חברה שעושה גלובל מרקטינג והכל פה מישראל. אנחנו עושים את זה בשיווק ב-15 שפות. בסביבות 31 מדינות או יותר, בעצם ביוטיוב כרגע יש לנו 40 מדינות, אפילו יותר. אני לא יודע הכל, אני מצטער. ואחד הדברים שהם אפשרו לנו זה לרכוב יחד איתם על הלון של קונג פו פנדה, ואז עשינו את הדבר הזה גם. אנהיונג קונג פו צ'ינגו ירבון, נגה צ'ינצ'ה קוינג'נגן גול הנה בויוז'ול כה? וואטה! איגון די הומפייג'ה, איגון נקו, תשי דיפו. קיאה! אנו כמר איזו, די הומפייג'נן פורו תג'ין קוקסוגה, תג'ון קוריג'י, ויקסי דקון ג'ון דאבה. טוב, נראה לי שהבנו. אז זה היה אחד מהסרטים שעשינו, עשינו 8 להערכתי, תרגומים במדינות שדרימוורקס חזקים בהם. אז זה היה קוריאה, עשינו ביפן, עשינו ברוסיה ועוד, וזה עלה ישר ממש יחד עם ההשקה שלהם של הסרטים. אז ברגע שהם פרסמו את שלהם, אנחנו הוספנו את שלנו ויצרנו בסופו של דבר פרטנרשיט. בדרך כלל פרטנרשיט זה לא משהו שאנחנו טובים בו, כי זה לשמוע לעוד דעה של מישהו, ואתם, אנחנו ישראלים, אנחנו אוהבים רק שיהיה את הדעה רק שלנו.
זה לא היה תהליך שהיה קל לעשות, אבל בסופו של דבר, ה-added value שקיבלנו מהדבר הזה, הוא added value מאוד גדול. קצת על הצוות שלנו, אנחנו היום 160 יותר, כי יש לנו עוד, אנחנו עוד פעם רק 10 אנשי ברודקאסט וכן הלאה. אלה השפות וכן הלאה, אנחנו תראו את הכמות קונטנט שאנחנו מייצרים, אנחנו מייצרים כמות תוכן מטורפת, מפוסטים, לנדינג פייג'ס והמון המון המון דברים, גם הכל אין-האוס, כי זה מאוד מאוד חשוב לנו שהכל יעמוד בליין של מה שאנחנו מאמינים, וכפי שאמרנו קודם, אנחנו חברת מוצר. לכן קשה לנו מאוד גם לעבוד עם אנשים בחוץ, כי הם לא מבינים את הדפס של היוזרים שלנו, והם לא מבינים את המוצר עד הסוף. מצאנו את זה מאוד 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 קשה לעבוד, לכן אנחנו, כל הדברים אנחנו עושים אצלנו. אחרי הסופרבול הראשון הייתי מאוד מודאג. אמרתי, איך אני את כל האנשים האלה, אחרי כל העבודה הקשה, עשינו עבודה מטורפת. איך אני מחזיק אותם בחיים? איך אני מביא אותם לעבוד יום אחרי זה? ולנו איזשהו רעיון בגלל איזשהו קרייסס שהיה לנו שנה קודם, ואמרנו, אוקיי, ניתן לכל אחד 29,000 דולר, נחבר אותם בקבוצות עם צוותים שהם לא מכירים, ונראה איזה קמפיינים קריאטיביים יכולים להיות. אתם מנהלים קבוצות שבטח כל הזמן אומרים לכם, אני יכול לעשות יותר טוב ממך וכן הלאה. נתנו בסופו של דבר את האפשרות לכל אחד לעשות את זה. ובאמת אחד מהקמפיינים שיצא, זה באמת יצא משהו שאני בחיים לא הייתי עושה אותו, כי יש להם אומץ ולי אין. והם יצרו את הקמפיין הזה. עוד שנייה אחת נראה אותו. אבל אתם יודעים מה זה וויקס בגרמנית? אוקיי. וויקס בגרמנית זה לאונן. גם לפני חודש הייתי מול האנליסטים, אמרתי את זה, ואז בא אליי מישהו אמר לי, נראה לי את הבן אדם הראשון אי פעם שאמר את זה בפני קבוצה של האנליסטים. אז בואו נראה איזה קמפיין עשינו, top of the mind לגרמניה. אמרו לי להמתין עכשיו שאני לא אלחץ. Jeden Tag wichsen Millionen Menschen. Wichsen hat mein Leben verändert. Wenn meine Freundin eingeschlafen ist, dann wichse ich. Ich liebe es zu wichsen. Meine Frau hat mich vom Wichsen überzeugt. Ich wichse nach dem Training. Um ehrlich zu sein, wir wichsen meistens gemeinsam. Wichsen ist die Zukunft. Mach's dir selbst. Sei ein Wichser. Wix.com. Erstelle deine eigene Website. Kafu, bro. Aber bei dieser Sache kafu. זה הרספונס שקיבלנו מה-PR בגרמניה. ואז עוד פעם, אנחנו חברת פרפורמנס, ואנחנו, למרות שאנחנו עושים דברים מצחיקים ומגניבים, וזה עלה לנו גרושים לעשות את זה, לעשות לכל הדברים. מאז שעשינו את הקמפיין, ממש באותו יום עלינו למקום ראשון בסרג' ומאז אנחנו שם. אז החזרנו את הבאג'ט הזה כבר, אני לא יודע כמה וכמה פעמים. כתבו עלינו, הרווחנו SEO וכולי. לא, זה לא הייתה מטרה שבאנו ועשינו את זה, אבל כפי שכל הזמן מחובר, brand performance, brand performance, זה כאילו ב-DNA שלנו, שאנחנו עושים את זה כבר היום, זה חלק מהמתודה של העבודה, אנחנו כבר, זה אוטומטית אצלנו בכל דבר שאנחנו עושים. עכשיו בואו נדבר קצת על הוורטיקלים וה-approach שלנו לגבי הוורטיקלים. אז מ-2008 המטרה שלנו הייתה כל הזמן לבוא וליצור the broader offering as we can. חברות ששיווקו למוזיקאים, חברות ששיווקו לרסטורנט, או שנשארו מאוד קטנות, או שנעלמו, או שנרכשו בנזיד ענפים על ידי החברות הגדולות. ואנחנו בסופו של דבר, תמיד האופרינג שלנו היה הרבה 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 יותר רחב, עד שהגענו למצב שרצינו להתחיל לדבר עם היוזרים האלה, ואמרנו, אוקיי, מה הדרך הכי נכונה לעשות את זה? אמרנו, אוקיי, יש לנו את הפלטפורמה הכי נכונה, ואחרי הפלטפורמה הכי נכונה זה וויקס. כי עם 1.7 מיליון אנשים, 5 דקות? סבבה. 1.7 מיליון אנשים נרשמים לוויקס כל חודש, ו10% מהם איקס, אני יכול להגיע לכמות קהל מטורפת בצורה מאוד פשוטה. ובסופו של דבר, אנחנו enablers, ולנו אין תוכן, אבל להם יש תוכן.
נכון ליאת? אמרת לי את זה השבוע, שאנחנו בסופו של דבר לא צריכים לייצר תוכן, ואז זה מגניב בסופו של דבר הדברים והלונצ'ים שאנחנו יכולים לעשות באמצעות היוזרים שלנו. תמיד אנחנו שמים את היוזרים שלנו במרכז. נרוץ מהר. אז ככה אנחנו בסופו של דבר מסתכלים על קמפיינים. קודם כל יש לנו את ה-current users שלנו, אנחנו freemium base. יש לנו 88, עוד מעט 89 מיליון משתמשים, ובסופו של דבר שאנחנו עושים לונץ' או אירוע או איזשהו קמפיין, בסופו של דבר כמעט כל הקומפוננטות שאתם רואים כאן על הלוח, אנחנו משתמשים בהן. מאוד מאוד חשוב לנו, יש לנו גאנט כזה שבו אנחנו מרכזים את כל אחת מהפעילות שלו, וכמעט כל אחת מהן אנחנו משתמשים. ה-Wix Music Online, ה-Open In Act, חשבנו על היוזרים שלנו, מה החלום הכי גדול שלהם? והחלום הכי גדול שלהם הוא בסופו של דבר להיות במקום לחמם את הפייבוריט, הכוכב שבדיוק עליהם. התאמנו ז'אנרים מתאימים לכל אחד מהם, ובסופו של דבר שמנו אותם לפני הסטארים שלהם. בסופו של דבר זה פרומיס מאוד מאוד חשוב למשתמשים. יצרנו אהבה בין המשתמשים לבינינו. כפי שראיתם, 3,000 יוזרים השתמשו. זה הסיכום, אנחנו נמשיך, כי ראיתם את זה בקייס סטאדי. אז נמשיך הלאה לדבר הבא שעשינו, אופה. זה הקאברד שקיבלנו, זה האינסטול של המיוזיק אפ, שבסופו של דבר זה הפלייר שאותו קידמנו חלק מהלונץ', וכפי שאפשר לראות עוד פעם, אנחנו מודדים את הדברים שעשינו. אבל עשינו גם פרויקט המשך, אחרי זה היה סאוט ביי סאוט, סאוט ביי סאוט, אירוע המיוזיק הכי גדול בעולם, וגם שם רצינו לקחת את מה שאנחנו מאמינים בו לשנות, אנחנו לא מאמינים באירועי אופליין. אבל שבאים ונותנים לזה את האונליין קומפוננט, עם היוזרים שלנו, זה משהו שמאוד מעניין אותנו. אז בואו נראה לכם איך יוזר שלנו, שמה שעשינו, יוזר בברזיל, נתנו לו בעצם טיסה לסאוט ביי, להופיע בממה שאנחנו יצרנו, ולקבל מנטורים מרנדי ג'קסון, איך הוא הגיב שבאנו, Wix Music went to South by Southwest 2016, and we brought our users with us. Eliab Caos, a hip-hop group from Brazil and a Wix Music user, won the full package. Let's go. Stop the music. You are the chosen one. Two flights. Full accommodation. A one-on-one workshop with Randy Jackson. All right, let's hear some music. I love it, I love it, I love this. And a live showcase on the Wix stage. Wix Music. Your music, your website, your way. אז לקחנו כאן מישהו ושינינו לו את החיים, זה יהיה אחת מהדברים שהוא יזכור לאורך כל החיים שלו, ולנו זה לא עלה הרבה כסף יחסית לכל התקציב שלנו, אבל לא פעם, לקחנו איזשהו איבנט, שהוא איבנט של מוזיקאים, הוא אופליין, ולקחנו ועשינו אותו משהו פתאום גלובלי. הרבה פעמים פרטנר שעובדים איתנו מאוד נהנים לעבוד, כי אנחנו דוחפים את כל הדברים שאנחנו עושים בצורה מאוד comprehensive. פח לי המילה בעברית, סורי. ובסופו של דבר, הם מרוויחים מזה גם מאוד. זה הקאברג' שקיבלנו. אנחנו פרטנרים של מנצ'סטר סיטי, אני עד ליברפול, אבל ידענו שחשבנו שגוארדיולה הולך לחתום שם, וחשבנו שהם הולכים להיות צ'מפיון בשנים הקרובות, אז הלכנו איתם. ושוב, בואו נראה לכם טיפה גישה אחרת. כמעט כל חברה שבאה ומשיקה פרטנרשיפ עם קבוצות כדורגל, עושה כזה מסיבת עיתונאים, עייפה, שלא מעניינת אף אחד, אנחנו בחרנו להודיע ללונץ' בצורה טיפה אחרת. It's a stunning event here, where City's finest are taking on website creation with Wix. So let's go! Zabaleta kicks off, he's got a world-class background. His position in his test book, at least looking to get up high. He's shaping up for a header. Unbelievable header, Jeff. Just unbelievable. Is it me? Or did it seem pretty easy, that one? I can't believe my luck. It's a swap. It's a swap. Now we're in for a treat as the Brazilian playmaker comes on as a sub. He's shown some brilliant control here. He's hitting the bar, the text bar. Completely recovered from that keyboard injury last season. He's taken the video, and he's dragged it and placed it perfectly. Tough corner, boom! What a scorcher! He passes the mouse to Otamendi. This is beautiful football, it's his best. His first touch is world class, and he adds the strip easily. He's got all the flexibility he needs with that one. What a move! He's shown real quality there. The boy really can play in any position. Sterling waiting at the corner to get the mouse. That's an inch-perfect pass. Oh, yes, he's gone for the title. He
he's headed to one title and he takes on the second. This is brilliant. It's just one click after another. And now he's going for the publish to put this live on the web. He's going for it and he scores! He clicks publish. That's a wonderful run and stunning finish. No wonder they're singing his domain name. It just shows how easy it is with Wix. That was a stunning performance. Beautiful job. Beautiful sight. Job done. Go to Wix.com. Okay. טוב, יש לי עוד מלא דוגמאות, אבל הזמן עבר. רק אני אעבור לשקף אחד שנראה לי שהוא חשוב. טוב, אז ככה קצת על ברנדינג בדבר האחרון. אוקיי, זה לא קסם, אוקיי, זה עבודה מאוד קשה, וזה דבר שלוקח הרבה מאוד זמן. והחוכמה היא כל הזמן ליצור את המיקס. יש בג'ט. שבאג'ט שקומפורטבל, שאתם מרגישים בטוחים לבוא ולקחת את הבאג'ט הזה ולבוא להשקיע בברנד. אנחנו, כפי שאמרנו, חשבנו שנגדיל את השבע התשע, אבל הצלחנו לעמוד בשבע התשע ב-TROI עם טריפל. ועוד פעם, חשבנו שזה long term investment, אבל אימייל שקיבלתי מעינת, אני חושב, ממש בחודש, סוף חודש מרץ או משהו כזה, נראה שאנחנו עושים את זה לא רע. כי זה האימייל שקיבלנו. אנחנו לעומת כל המתחרים שלנו, רוב המתחרים שלנו הם לוקלים, או לוקלים בארצות הברית, או לוקלים בכל המקומות האחרים שבהם אנחנו משווקים. אז התוצאות שקיבלנו מגוגל לגבי הגדילה שלנו של ה-search term של Wix, שאנחנו לא רק גדלים יותר גדול מהם, בצורה יותר מהירה מהם בארצות הברית, אנחנו גם עושים את זה גלובלית. ודיברתם קודם על search queries ו-Wix search queries against website builder, אז בפברואר היה חודש שבו היו יותר חיפושים לוויקס מאשר לוויבסייט בילדר, שזה אחת המילות הכי מחופשות שלנו מתמיד. אז זהו.